תודה, אדוני. האמת היא שצריך לפתוח ולהגיד תודה רבה לעובדות ולעובדים של הכנסת, שמילא אנחנו נאלצות ונאלצים להישאר כאן לילות לבנים בשביל להעביר דברים איומים ונוראים, או יותר נכון, להיאבק בדברים האיומים ונוראים שהממשלה המחרידה הזאת מעבירה, אבל יש פה עובדות ועובדים שבאמת מחזיקים את כל המערכת הזאת ומשלמים מחירים לא מבוטלים כדי שהממשלה הכושלת והמופרעת הזאת תוכל להעביר את הדברים המחרידים שהיא מעבירה. אם צריך היה להדגיש עד כמה הממשלה הזאת פשוט כבר לא דמוקרטיה, אז לא מספיק שביום שבו היא מעבירה איסור על הפגנות, ממש שבירה של הכלים הדמוקרטיים הכי בסיסיים שיש, איסור על חופש המחאה, איסור על חופש הביטוי, באותו יום עצמו היא שולחת את חיילי צבא הגנה לישראל מחטיבת הצנחנים להיות שוטרים על אזרחיות ואזרחים שבאו להפגין כאן מחוץ לכנסת. חיילות וחיילים שהתגייסו לשירות חובה כדי להגן על מדינת ישראל מוצאים את עצמם משמשים בשר תותחים במאבק של בנימין נתניהו וממשלתו הכושלת והמחפירה נגד האזרחיות והאזרחים של מדינת ישראל. יש כאן החלטת הממשלה שבה הוחלט לתגבר את משטרת ישראל בחיילים וכתוב בצורה חד משמעית. חיילים לא יבצעו משימות ולא ישתתפו בפעילות ליבה משטרתית. לא יהיה חיכוך בינם לבין אזרחיות ואזרחים. ואחרי שזה כתוב בהחלטת הממשלה, חיילים של הצנחנים במדינת ישראל עומדים כאן בכיכר הכנסת ומונעים מאזרחיות ואזרחים להפגין נגד הממשלה בפקודת הממשלה. איך זה קרה במדינת ישראל? איך ממשלת נתניהו הצליחה להביא אותנו למקום שבו אנשים בני 18 התגייסו לצה"ל כדי להגן על המדינה שלהם ומוצאים את עצמם בשר תותחים פוליטי, סותמים את הפה לאחיותיהם ואחיהם האזרחים במדינת ישראל? איפה בשרשרת הפיקוד, החיול, הממשלה, הצבא, איפה מישהו לא שם לב? איך כולם לא שמו לב? כולם, כל הדרך, לא שמו לב לשיבוש העמוק, לחושך הנורא הזה שנפל עליהם, שבאותו יום הם אוסרים על הפגנות ושולחים חיילים לסתום את הפה לאזרחיות ואזרחים? זה מה שקורה במדינת ישראל היום, חברות וחברים. פחד מוות. ממשלה שלא מוכנה לשאת בתוצאות הכי בסיסיות של המעשים הבלתי נסבלים שלה. ממשלה שדוחקת את האזרחיות והאזרחים שלה לפינה, מביאה אותם למצב שבו כל מה שיש להם לעשות זה לצאת לרחובות. נגד שלטון שלוקח להם את הפרנסה, פוגע להם בבריאות, לא נותן להם את הזכויות הכי בסיסיות שלהם, ואז מונע מהם להפגין נגד זה. אותה ממשלה שולחת את החיילות והחיילים שלה, שנועדו להגן על המדינה הזאת. אותם היא שולחת כדי למנוע מהאזרחיות והאזרחים את הזכות הדמוקרטית היסודית והבסיסית ביותר שלה. אלה ימים שחורים, אלה ימים מסוכנים. אנחנו כאן כדי להצביע נגד הזוועות האלה שהממשלה הזאת מחוללת. אנחנו כאן כדי לייצר את התשתית לשלטון שיחליף אותה ויחזיר את מדינת ישראל להיות מה שהציונות באה להיות, מדינה דמוקרטית לעם היהודי עם שוויון ועם זכויות לכל.